מה אם הייתי אומר לכם שיש חוק טבע אחד שיוצר את הזמן, שהוא מתווה את ההתפתחות של מערכת השמש, של חורים שחורים, שהוא הבסיס לתורת האינפורמציה, שהוא המשתנה הכי חשוב באבולוציה? חוק שקובע מה יכול לקרות, ובעיקר מה לא יכול לקרות. חוק שאפילו מסביר לכם למה הגרגירים בקפה שחור שלכם שקעו, או למה התה שהכנתם לפני חצי שעה כבר קר. אז על כל זה נדבר בסרטון הבא, וגם למה בחרתי לצלם את זה בכפר נופש הנטוש הזה. אני לא אשקר, קצת מלחיץ פה, בואו נצלול לזה. אז החוק שנדבר עליו היום, החוק טבע הכי חשוב שקיים, נקרא החוק השני של התרמודינמיקה. ואולי השם הוא לא מאוד קליט, ולכן זה נשאר רק בעיקר באקדמיה. אולי הבעיה היא בכלל במושג שהחוק הזה עוסק בו, שנקרא אנטרופיה, שזה אולי המושג הכי חמקמק וקשה להבנה שאני מכיר. אבל אנחנו ננסה לעשות היום סדר, ננסה לעשות את זה פשוט. יהיה פה גם איזושהי הגדרה שהיא יותר מדעית, וגם הגדרה שהיא יותר אינטואיטיבית, שנוכל להבין מה זה בתכלס אומר. אז ההגדרה המדעית של החוק השני אומרת ככה, האנטרופיה של היקום רק גדלה. אבל רגע, מה זה אנטרופיה? אנטרופיה, בוא נגיד, זה מדד לאי סדר. ככל שיש יותר אי סדר, ככל שיש יותר בלגן, ככה האנטרופיה יותר גדולה. אז אפשר להגיד שהחוק השני אומר שהבלגן ביקום רק גדל. ואם תסתכלו איפה אני נמצא, המקום הזה פעם היה מתוחזק, היה פה כפר נופש, אנשים היו באים, פה כנראה היה איזשהו לובי, וחלף הזמן, והחוק השני עושה את העבודה שלו, ממקום מטופח ומושקע. בלי שאף אחד השקיע פה איזושהי אנרגיה אקטיבית, חוץ מכמה ונדליסטים וציירי גרפיטי, המקום פשוט מתפרק לאט לאט. כל זה בזכות החוק השני. אבל בוא נחזור לאנטרופיה הזאת. אז אמרנו שאנטרופיה זה מדד לאי סדר, והאנטרופיה רק גדלה ביקום. אז היקום הופך ממצב שהוא יותר מסודר, למצב שהוא יותר מבולגן כל הזמן. ולמה זה מניע הכל, ומה זה בתכלס אומר? ומה זה בכלל סדר בטבע? אני חושב שפה אנחנו נמצא את המפתח להבנה של הדבר הזה. סדר בטבע, זה פשוט אומר הפרש. אם יש לי למשל מעיין חם, הוא נמצא ליד הים. המעיין חם יש בו מים מתוקים וחמים, ובים יש מים קרים ומלוחים. זה סדר, יש פה הפרש. יש פה הפרש של טמפרטורה, יש פה הפרש של ריכוזים. בדרך כלל סדר בטבע יתבטא לנו בהפרשים של אנרגיות. עכשיו, מה שהטבע מראה לנו פעם אחרי פעם אחרי פעם, זה שהוא רוצה לצמצם את ההפרשים האלה. וזה בעצם החוק השני. זה החוק טבע הכי חשוב בעולם, זה מה שהוא אומר. הטבע שואף לצמצם הפרשים. עכשיו, אם תחשבו על זה רגע, תסתכלו על הדברים המעניינים שקורים מסביבכם. אתם שומעים מכונית ברקע, הסוללה בטלפון שלכם נגמרת, נפל משהו ונשבר על הרצפה. כל דבר מעניין שקורה, הוא כרוך באיזשהו צמצום של הפרש. בואו נדבר רגע על זמן. יש לי חבר שהוא טייל עם אבא שלו בתל אביב, ובא אליו איזה בחור נרקומן או סתם סטלן, והוא שאל אותם, תגידו, אתם יכולים לדמיין זמן? ואבא של החבר הסתכל עליו, זה גמור, זה מטומטם. עכשיו, חוץ מזה סיפור מצחיק, זה באמת, יש פה איזו שאלה מעניינת. מה זה זמן? איך חוקרים זמן? אנחנו כולנו תופסים את זה באיזושהי צורה אינטואיטיבית, אבל לא באמת יודעים להסביר מה זה. אז מה שמעניין, זה כשאתה מסתכל על החוקרים באקדמיה, שחוקרים מה זה זמן, רוב מה שהם מדברים איתו ומתעסקים איתו, או הכלי הכמעט יחידי שיש להם במחקר האמפירי, האמיתי, המדעי של זמן, זה אנטרופיה. ולמה זה ככה? כי הנטייה הזאת של הטבע להפוך ממקום עם יותר סדר, עם יותר ריכוזים, למקום שההפרשים בו קטנים, שהוא עם פחות סדר, זה מה שיוצר את חץ הזמן. זה בעצם מה שיוצר את הכיווניות של כל מה שאנחנו חווים פה. זה המדד היחיד.
בעצם הפיזיקה הקלאסית שאנחנו מכירים, הפיזיקה של ניוטון, חשמל ומגנטיות, פיזיקת קוונטים, כל הפיזיקות האלה הן ברובם מאוד מאוד סימטריות. ומה זה אומר שהן סימטריות? זה אומר שאם תסתכלו על ההילוך האחורי וההילוך הרגיל, הם יכולים לעבוד. שתיהם הגיוניים. זאת אותה בעיה, נגיד מטוטלת. תסתכל על הכיוון של המטוטלת, מפה לפה, מטוטלת יכולה לחזור לפה, קלאסי, אותה בעיה. יש פה סימטריה, אין בעיה שהדבר הזה יקרה לשתי הכיוונים. ברגע שאנטרופיה נכנסת לתמונה, כבר יש משהו בלתי הפיך. ברגע שהאנטרופיה גדלה, זה לא יכול לחזור, בגלל שאמרנו שהאנטרופיה ביקום יכולה רק לגדול, ושהיקום שואף להיות רק יותר מבולגן. יוצר לנו ציר אחיד, שאומר לנו, אוקיי, פה היה לנו ככה וככה בלגן. אחרי שבוע, היה לנו X ועוד X בלגן. אז נוצר לי ציר, אני יודע שמפה אני לא יכול לחזור אחורה. וזה בעצם הדבר היחיד שיוצר לנו את כיווניות הזמן. טוב, אז באמצע הצילומים הגיעו חבר'ה ממקרקעי ישראל, וכמובן הם אמרו לי שאסור לי להיות במקום הזה, שתכלס הם צודקים, אסור לי להיות פה, אבל אמרתי שאני לא יכול לצאת מפה, שאני אראה לכם את המקום הכי מגניב, שזה אולם קולנוע שהשתלטו עליו עטלפים. אני לא יודע כמה אתם רואים, אבל יש פה אולם קולנוע נטוש. וכל מה שקורה פה זה שחיים פה עטלפים. הריח פה לא פשוט. הכל פה מלא בקקי. זה אשכרה היה אולם קולנוע פעם. אוקיי, אז אני ממשיך בהימלטות מהמנהל. כל הציוד פה על הידיים, יכולים לראות. אבל עשיתי עוד עצירה קטנה בדרך, וצילמתי קצת בבריכה, כי נראה לי שזה יהיה התפאורה המושלמת לנושא הבא שנדבר עליו, שקשור לחוק השני, שהוא ביולוגיה. מה הקשר של כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו ליצורים חיים אלינו? במשך מאות שנים ישבו ביולוגים ושברו את הראש. ולמה הם שברו את הראש? הם ניסו להבין האם החוק השני הזה סותר את הביולוגיה. למה שהוא בכלל יסתור את הביולוגיה? כי אם היקום שואף לצמצם הפרשים באנרגיות, איך בכלל יצורים חיים מתקיימים? יצור חי זה פשוט גוש של הפרש של אנרגיות. זה מה שאנחנו. אנחנו גוש עם הרבה ריכוז של דברים. אם נגיד אנחנו בסביבה קרה, אם אתה הולך בירושלים בחורף, אתה חייב להיות הרבה יותר חם מהסביבה שלך. אתה כל הזמן צריך לייצר הפרש. זה מה שנקרא הומאוסטזיס. אנחנו כל הזמן חייבים לעבוד בשביל לשמור על מערכת שאנחנו יכולים לתפקד בה, ובדרך כלל יש לה הפרש מהסביבה. אז מה הקסם? האם הביולוגיה סותרת את החוק הכי חשוב בטבע? זה לא הגיוני, נכון? התשובה הכי יפה שאני קיבלתי, שאני שמעתי, מגיעה מיורם סורק בטור שלו, למה אנחנו אוכלים? וזה הזמן לתת לו קרדיט, כי הכנסתי פסקה שלו מהכתבה שהוא כתב לתוך הספר שלי, והוא מתאר את החיים ככה. החיים הם טורנדו עם זיכרון. מערכת מסודרת ויציבה, אשר זורם דרכה שטף של אנרגיה ושל חומר, באופן המעלה את חוסר הסדר הכללי בצורה יעילה. החיים הם טורנדו עם זיכרון. אז מה זה אומר? תחשבו על זה. טורנדו, מה הוא עושה בעצם? יש לנו אזור שיש בו הרבה לחץ, יש פה אזור שיש לחץ נמוך, והטורנדו הוא הכלי של הטבע לצמצם את ההפרש הזה בצורה הכי יעילה. זאת אומרת, איפה שיש לי הפרש גדול שאני יכול לצמצם, הטבע יוצר במיקרו, במקומות מסוימים, בסקלות קטנות, מערכות מסודרות, כי הוא יודע שזה מצמצם את החוסר סדר הכללי בצורה הכי יעילה שיש. או נאמר את זה במילים אחרות, לפעמים סדר מופתי זה הדרך הכי יעילה ליצור חוסר סדר כללי. ומעבר לכך, אנטרופיה והחוק השני, זאת אומרת השאיפה לצמצם הפרשי אנרגיות, זה הדבר הכי חשוב באבולוציה. הבין את זה עוד לודוויג בולצמן,
שהוא האבא של התרמודינמיקה. הוא אמר ככה, היצורים החיים לא נלחמים לא על אנרגיה שמצויה בשפע, ולא על חומרי גלם שנמצאים בכל מקום. מה שהיצורים החיים נלחמים עליהם, זה האנטרופיה, שנוצרת במעבר בין השמש החמה לאדמה הקרה. זה תרגום חופשי שלי משל בולצמן, הפסקה המקורית לא הייתה טיפה שונה, אבל זה רוח הדברים שלו. זאת אומרת, המאבק העיקרי באבולוציה הוא על אנטרופיה. ולפני כמה שנים, אם זה לא מספיק, הגיע בחור, חובש כיפה, יהודי, בשם ג'רמי אינגלנד, שכמה כתבי עת כבר הכתירו אותו כדרווין הבא. דרווין הבא, חובש כיפה, יהודי, מי היה מאמין? ומה ג'רמי אינגלנד עשה? הוא הצליח לפתח נוסחאות מתוך הרחבות של החוק השני, וליישם אותם על תחזיות של גדילה של חיידקים. מה זה בעצם אומר? זאת אומרת שג'רמי אינגלנד הצליח לקשר בין אבולוציה, בין הקצב גדילה של איזשהו יצור, לבין משתנים שהם כולם קשורים לאנטרופיה ולתרמודינמיקה. אני לא יודע אם אתם מבינים את זה, זה לוקח רגע להבין את זה, אבל זה רעידת אדמה. מה שבתכל'ס זה אומר, זה שאבולוציה, המשתנה הכי חשוב בה, הדבר הכי חשוב באבולוציה, זה אנטרופיה ותרמודינמיקה. על זה כל המשחק, האסטרטגיות השונות של היצורים החיים, הכל סביב זה. אם אתם רוצים להעמיק קצת יותר לנושא הזה של אבולוציה ואנטרופיה, אתם יכולים לקרוא על זה עוד בספר שלי, אבל לא באנו לעשות פה רק קידומים, אל תדאגו. בואו נמשיך לנושא הבא. שנייה לפני שאני עובר לנושא הבא, אני רוצה להסביר לכם שנייה איפה אני הולך עכשיו. אני בעצם בשוליים של הכפר נופש הנטוש. הכפר זה נמצא באזור השרון, דרך אגב. וזה אולי המקום הכי מגניב לדעתי, בכל הכפר נופש הזה. כי בעצם תחשבו שפעם היה פה מין גינון מטופח כזה, כמו גינון עירוני. ופשוט הטבע השתלט פה. ונהיה פה כמו שמורת טבע. ולדעתי זה אפילו יותר מגניב משמורות טבע, כי אף אחד לא מתעסק פה. טבע פשוט עושה מה שבא לו. ומה שאני לומד ממקומות כאלה, שרק צריך לתת לטבע זמן, ולא להתעסק איתו יותר מדי. והוא ממש משתקם. זו הנקודה האופטימית. עכשיו, הנושא הבא שאנחנו נדבר עליו, שאני אצא פה מהסבך, רגע. תקעתי בשיחים. איך החוק השני בעצם מייצר לנו, הוא מגדיר לנו מה תקרת הזכוכית של המדע. אולי פעם חשבנו שלמדע אין גבול לכמה ידיעה הוא יכול להביא אותנו, אבל זה לא המצב. ואנטרופיה היא הסיבה לכך. ולמה אנטרופיה יוצרת את תקרת זכוכית של המדע? כי אנטרופיה קשורה לאינפורמציה. אנחנו לא ניכנס לזה בהרחבה, כי זה סתם מסבך לנו את המוח, אבל כדאי לנו לדעת שעוד הגדרה לאנטרופיה זה אינפורמציה שאנחנו לא יודעים. ככל שיש יותר בלגן במערכת, יש לנו פחות אינפורמציה עליה. אולי הדרך האינטואיטיבית להבין את זה שכשהחדר שלכם מסודר, אתם יודעים יותר טוב, יש לכם יותר אינפורמציה על איפה נמצאת החולצה הירוקה שאתם הכי אוהבים. אבל כשהחדר שלכם מבולגן, אין לכם את האינפורמציה הזאת. עכשיו, אחד מהדברים שמשתמעים מכך, שכשאני רוצה להשיג אינפורמציה, אני צריך להשקיע אנרגיה. עכשיו, אם אני בא נגיד לחתול, אני רוצה לחקור את המערכת שנקראת חתול. אני בתור מדען שהוא מתבונן חיצוני לסיטואציה, אני צריך להשקיע אנרגיה בתוך שמופעלת על החתול בשביל לחקור אותו ברזולוציות הנמוכות שלו. אני רוצה לדעת איפה האלקטרונים שלו נמצאים, אני רוצה לדעת אינפורמציה ברזולוציה מאוד נמוכה עליו. וואו, יש פה שיח. רגע. נשתחל פה. אז אם אני רוצה לדעת כל האינפורמציה שאני יכול על החתול המסכן הזה, אני צריך לתגן אותו בקרני רנטגן למשל, כל כך חזקות שישמידו אותו. והדרך הפיוטית להציג את הדבר הזה זה שאני לא יכול בצורה מדעית לדעת משהו עד הסוף בלי להרוס אותו.
נתקעתי בשיח שוב. אז מה זה אומר? שאנחנו אף פעם לא נוכל לדעת משהו עד הסוף? לא בדיוק. זה אומר משהו אחר. זה אומר שלגישה המדעית יש תקרת זכוכית. ושאם אני רוצה לדעת כל מה שאני יכול על החתול הזה, אני צריך לשנות גישה. אולי ללכת קצת יותר לגישה של המזרח. אני צריך להפוך להיות אחד עם החתול הזה. באיזשהו מין חוויה מיסטית. ומה שקורה ברגע הזה, זה שאני לא נפרד מהחתול. אני מקווה שזה לא נשמע לכם ממבו ג'מבו של רוחניות, כי זה אשכרה בא מתורת האינפורמציה, מה שאנחנו מדברים עליו. שהדרך היחידה לדעת משהו עד הסוף, היא לא להיות חלק נפרד ממנו. וזה די מטורף. זה בעצם המדע באיזשהו שלב מראה לנו שהידיעה המקסימלית, הידיעה הסופית, היא חייבת לבוא מהמיסטיקה. היא לא יכולה לבוא רק מהמדע. שזה, לדעתי, משהו מטורף. אז יצאנו מהכפר נופש הנטוש, זה זמן טוב, כי הסרטון שלנו עוד לא נגמר. נקודה האחרונה היא הנקודה האישית. איך כל הדבר הזה קשור אליי? בעצם השאלה הזאת על מה זה אנטרופיה ומה זה החוק השני ואיך זה קשור לביולוגיה ואיך זה קשור למשמעות החיים. זה בעצם מה ששלח אותי למסע של 8 שנים, שדיברתי עליו בסרטון קודם. אתם מוזמנים לצפות, אם זה מעניין אתכם, ולראות איזה מסע זה שלח אותי. 8 שנים פרשתי מהמרוץ, ורק למדתי את הדברים האלה שהתפתחו לעוד הרבה נושאים אחרים. ועד הפעם הבאה, שיהיה לכם אחלה יום. נתראה.